רדט היא חברה גלובלית, ומתוך כל סייט בעצם מנהלים אנשים בכל העולם. כל הפרויקט הארוך הזה מסתכם ב3 ימים של הפתיחה שעשינו למשרד, ובהדרכות שעשינו ובפידבקים שקיבלנו מהעובדים. הפידבקים שקיבלנו מהעובדים ב3 ימים האלה, הם היו פשוט במילים של, אני פשוט אגרב את המילים שלהם, זה היה פשוט וואו, אמייזינג, היי סטנדרט. אנשים פשוט אמרו, מבחינתנו, עכשיו להתחיל לבוא למשרד כל יום. מבחינתי זה היה הטסטימוני הכי גדול לעבודה הקשה שהושקעה פה בפרויקט הזה. מבחינת התחושה שלי לגבי סביבת העבודה, אז קודם כל אני חושב שגם אני וגם כולנו מרגישים באמת הכרת תודה ענקית לרדת על ההשקעה עצומה פה בסייט, בסביבת העבודה, דאגה לנו לעובדים, שיהיה לנו בעצם כל מה שאנחנו צריכים להצליח. סביבת עבודה, כפי שראיתם, היא מהממת, היא מדהימה, היא יפה, היא חדשנית, היא תומכת בטכנולוגיה, והיא בעיקר תומכת בערכים החשובים שלנו של שיתוף פעולה ופתיחות. הכל פתוח, הכל משתף, הכל נגיש ונוח. הקמנו צוות של אנשים מהמשרד, שלא קשורים ספציפית לפרויקט, אבל הם קשורים למשרד ומנהלים צוותים שונים, שהם בעצם ליוו אותנו לאורך כל הפרויקט, ייצגו את הצוות שלהם, ייצגו את הדרישות שלהם, ובאמת ניסינו לתת מענה לכל סוגי העובדים שיש במשרד, לכל הצוותים שיש פה, כל אחד עם הדרישות השונות שלו, עם השיגעונות שלו. העיקר שיהיה להם את הספייס במשרד, שהם יגיעו למשרד, שימצאו את הספייס המתאים להם, הנכון להם, שיהיו פרודקטיביים שם, שירגישו בנוח, שירגישו כמו בבית בסופו של דבר. אלו הדברים שעושים את ההבדל.